כן, אהרון, מה השאלה שלך? אני מסיים אצלך מחר קורס צלילה בסיבו. מה יש לי לעשות באזור שאתה ממליץ לי? אוקיי, סבבה, סיבו, העיר, יש לנו בעיר את בית חב"ד. אתה יכול להשאיר שם את התיקים הגדולים שלך. זה מאוד פשוט. לנסוע למעלה פסקו, 5 שעות נסיעה באוטובוס, או 3.5 שעות של ואן. אפשר לתפוס את האוטובוס או את הוואנים מהתחנה הצפונית, תחנת האוטובוס הצפונית. צריך לזכור לצאת מוקדם. אם אתה תצא אחרי שעה 10, לא בהכרח שתספיק להגיע למעבורות שנמצאים ממאיה למעלה פסקו. אני ממליץ לצאת בשעה 6-7 בבוקר, אפילו יותר מוקדם, האוטובוסים מתחילים כבר ב-5. כשאתה יוצא מוקדם, אתה לא נתקע בפקקים של הבוקר של העיר סיבו, ושבו בצד שמאל של האוטובוס, שהשמש לא תשרוף אתכם. זה עצה ידידותית. אוקיי, כשאתה נוסע לשם, אין כספומטים. אז הייתי ממליץ לך פשוט להוציא קצת כסף בסיטי בנק, שזה בנק ללא עמלה, או ב-HSBC. שתי הבנקים האלה נמצאים בחוץ לקניון איילה. אוקיי? זה 5 דקות מהבית שלנו. ומה יש לי לעשות במעלה פסקואה? מה יש לעשות במעלה פסקואה? אוקיי. אחלה מקום ל4-5 ימים. אתה יכול לצלול. יש לנו שם קרישים באתר שנקרא מונה צ'ול, ויש לנו גם קרישים באתר שנקרא גאטו איילנד. מונה צ'ול זה קרישי שואל. הצלילה היא ב-5 בבוקר, לפני שהשמש זורחת. וגאטו איילנד זה אתר צלילה שנמצא משהו כמו איזה חצי שעה ממעלה פסקואה. פשוט לעשות שם איזה צלילה 1 או 2. ואלה שתי האתרים באמת המובחרים שיש במעלה פסקואה. אין יותר מדי מה לעשות חוץ מהצלילות במעלה פסקואה. אפשר פשוט לשכב על הגב ועל החוף, בכיף שלך. המחירים במעלה פסקואה זולים יותר מלמשל בורקאי שכבר ראית. הייתי אומר בסביבות 400 ל-1200 פזו. האוכל יותר זול. למשל יש לנו מסעדה שם שנקראת גינגינג. מנות בסביבות ה-60 ל-120 פזו. יותר עממי. וזהו, זה בעיקרון מה שיש לעשות במעלה פסקואה. אפשר גם למשל לעשות איילנד הופינג באי קלמנגן. בסביבות ה-1650 לבן אדם זה עולה. יום מדליק על סירה, אי לבן ותולי. נותן לך את התחושה הזאת של להיות בפיליפינים. זה כולל ארוחת צהריים. ואני חושב שזה מגניב ללכת למעלה פסקואה. חזרה עם מעלה פסקואה, שוב לעיירה מאיה, יש אוטובוסים או ואנים, ויורדים חזרה לסיבו. צריך לעלות לך בסביבות ה-180 פזו לנסיעה הזו. למי שיש כרטיס סטודנט, אם הוא מראה את זה באוטובוס, הוא יכול לקבל הנחה על הנסיעה הזו. לא הרבה מכירים את הטריק הזה. זהו, זה מה שאתה יכול לעשות צפונה. מה יש לי דרומה באזור מועל בועל? אוקיי, מועל בועל למשל, נכון? דרומה. מסיבו יש את התחנה הדרומית, תחנת אוטובוס הדרומית. אני יכול לקחת אוטובוס למועל בועל. דרך אגב, לא הרבה אנשים מכירים את העיירה ברילי. לפני מועל בועל יש את העיירה ברילי, שזה בערך 1.5 שעה נסיעה, 40 קילומטר מסיבו. בעיירה ברילי יש גם מפלים, שנקראים מפלי ברילי. למי שיש, למשל, אמרת לי ששבוע הבא יש לך איזה 2-3 לפני הטיסה שלך, אז אתה יכול לסגור פינה. אם יש לך יום בסיבו ואתה לא יודע מה לעשות, קח אוטובוס ב-7-8 בבוקר מהתחנה הדרומית לברילי, וטרייסיקל מבית העירייה בברילי של 15 שעה למפלים. זה מפלים בגובה של 80 מטר, מאוד מרשימים, ותוכל לשהות שם חצי יום ולחזור חזרה לסיבו, וזה טיול של יום, לסגור פינה של יום אחד. אם יש לך 2-3, אז מועל בועל. במועל בועל אתה יכול ללכת למפלי קאוסן, אתה יכול לעשות את הקניונינג בתוך מפלי הקאוסן. מה זה הקניונינג? זה פשוט לקפוץ, לפני שאתה מגיע למפל, יש לנו אזורים של מפלים של קטנים כזה, שאתה יכול לקפוץ למים,
יש שם סיורים מודרכים, כן, אתה צריך קסדה, אתה צריך מישהו שיראה לך איפה קופצים, איך קופצים ולמה קופצים. בנוסף אתה יכול לעשות צלילות. האתר המומלץ במועל בועל זה האתר פסקדור איילנד, פשוט פגז של אתר. אפשר לשנרקל במועל בועל עם להקת סרדינים עצומה, משהו כמו איזה 1,000,000 דגים, ולשנרקל גם עם צבים. המחירים במועל בועל זולים יחסית. אתה לוקח אוטובוס, כמו שאמרתי, מסיבו למועל בועל בסביבות ה-160 פסו, 3 שעות נסיעה, והלינה שם בין 400 ל-1,200, כמו במלפסקווה, לא כזה בשמיים, גם האוכל מאוד עממי. עוד משהו בסיבו? בסיבו עצמה אפשר ללכת לדאונטאון, למשל. פשוט לקחת ג'יפני מאיילה לדאונטאון, בערב יש שם אוכל רחוב, או ללכת למבצר הספרדי, או לכנסייה של סנטו ניניו, שזו הכנסייה העתיקה שיש בסיבו ממשהו כמו 1570. והייתי ממליץ, אם אתה רוצה לרדת דרומה, הדרומה זה יותר לכיוון נגרוס, ועל זה נדבר עוד מעט. זהו, זה מה שיש לעשות בסיבו תכל'ס.